סלנג, שיק או שוק. בעבר הסלנג נחשב לשפה נחותה, אבל היום התפיסה שהסלנג הוא חלק חי בשפה ומשלים חסרים לשוניים. דוקטור ניסן נצר מצא שלסלנג שישה תפקידים מרכזיים, ומהם מבינים את הצורך בו. הנה הם, השלמת חסר לשוני, חלופה למילים שאין להם מילה רשמית, כמו כובע טמבל, לנשנש, לפרגן. צורך במקוריות, רצון לשבור את השגרי והנדוש, כמו חצי הריון, שמנמוך, זבנג. תוספת ריגושיות, הגזמות ואבסורדים, כמו משגע, מדהים, מטמטם. תמציתיות וקיצור, חיסכון במילים, כמו דיקי במקום דיכאון, וכסתח. אני לא אפרש מה פירוש ראשי התיבות האלה. ריכוך לשון בוטה, כשלא נעים לומר את המילים המפורשות, כמו בחור טוב, במשמעות לא בחור טוב, התפוטר. לא בדיוק התפטר כמו שמספרים לנו, אלא הוא כנראה פוטר. צורך בחביבות, קרבה ואינטימיות, מילים כמו אסטריקה, בחור צ'יק. רוצים לדעת עוד? חפשו קולולושה בספוטיפיי בכל יישומון של הסקטים, פודקאסטים, וגם תגלו אם יש סלנג בתנ"ך. תכירו מילה שהיא דבר והיפוכו, ולמה? נכון לומר בכיף ודגש בכף, ולא בכיף, בלי דגש. שבוע עברי שמח!